נדבר כמה דברים חשובים בנושא של המכירת חמץ והבדיקת חמץ. מכירת חמץ, יש בזה כמה בעיות במכירת חמץ שעושים היום. למעשה אין כל ספק שהחמץ שעבר עליו הפסח ברשות גוי הוא מותר באכילה ובהנאה לכתחילה כמובן. זו משנה מפורשת במסכת פסחים. חמץ של גוי, של נוכרי שעבר עליו הפסח מותר באכילה. מותר באכילה, כל שכן בהנאה. ודאי אין ספק בדבר הזה. הבעיה היא שלא תמיד המכירה היא באמת מכירה טובה ועושים אותה בצורה נכונה שבאמת הדין הזה יהיה תקף. גם שאדם לא יעבור על איסור דאורייתא של בל ייראה ובל יימצא, וגם על בדיעבד אחרי שכבר עבר הפסח שהוא לא יעבור, שהחמץ הזה יהיה מותר באכילה. הבעיה היותר קשה זה האיסור שמלכתחילה, לא בדיעבד. בדיעבד זה יותר קל, זה עוד אפשר למצוא פתרונות, היה ביטול, היה זה, היה כל מיני פתרונות. בדיעבד, זה דרבנן, חמץ שעבר על הפסח זה איסור דרבנן. ברגע שיש לי איזה צד לכולה, כמו שהגמרא אומרת במסכת ביצה דף ג' עמוד א', שבת דף ל"ד עמוד א', גמרא אומרת ספק דרבנן לכולה. ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לכולה. במסכת עבודה זרה דף ז' הגמרא אומרת בדאורייתא הלך אחר המחמיר, בדרבנן הלך אחר המקל. כן, בית יוסף מביא את זה בהמון מקומות, את הכלל הזה. הלכה למעשה, זה תמיד, זה הלכה, כל הראשונים, כל האחרונים. הלכה למעשה, זה כלל. שתמיד הולכים בדאורייתא אחרי המחמיר, דרבנן אחרי המקל, תשובת הרשב"א חלק א', סימן רנ"ג, ועוד הרבה ראשונים ואחרונים. זה דין פשוט וברור, בלי ספק. אז ספק אם היה מכירה טובה, ספק אם פעל כמו שצריך, ספק אם זה חמץ שהיה ברשות ישראל, חמץ שמעולה היה ברשות ישראל, בדיעבד זה מותר, זה ספק דרבנן. החמץ שעבר על הפסח הוא לא אסור מהתורה, הוא אסור רק מדרבנן. בדין שקנס שכנסו חכמים, בגלל שעבר על האיסור של בל ייראה ובל יימצא. אז זה רק ספק, ספק זה מותר. השאלה שלנו לא על ספק דרבנן לבוא להקל אחר מעשה. הבעיה היא מעיקרא שבן אדם עושה את המכירה בצורה שהיא לא מכירה טובה ומשאיר בבית שלו חמץ גמור בפסח, הוא עובר על איסור דאורייתא שבל ייראה ובל יימצא. איסור דאורייתא. זה גם פה לא איסור דרבנן לגמרי. בפרט איסור דאורייתא בטוח לא יהיה לך, כי הוא עושה ביטול. לא, זה בדיוק זה מה שרציתי לומר. בפרט אם הוא לא מבין מה עושה הביטול, אם הוא לא מבין את הביטול, אז זה איסור. עכשיו הרבה אנשים שעושים את הביטול לא מבינים מה זה אומר. חייב להיות פי וליבו שווים בביטול. אם אדם עושה את הביטול הזה כמו תוכי, זה לא עוזר כלום. זה לא שווה כלום. גם אם הוא מבין, אתה משהו חושב שהמכירה, הוא לא מתכוון לבטל את החמץ הגמור. כן, זה גם כן יש טענות את הטענה הזאת. אבל שזה לא בטוח שזו טענה נכונה, כי יש מקום לומר שהוא עושה את זה על הצד הטוב ביותר שזה יכול לפעול. אז ככל בן אדם שהוא כן מבין בהלכה, אז הוא עושה מה שיכול לעשות, הוא עושה את הטוב ביותר שהוא יכול לעשות. אז עדיין זה יהיה הטוב, אבל הרבה אנשים שעושים מכירת חמץ, את המכירה הם לא עושים לפעמים כמו שצריך, גם ביטול הם עושים אותו לא כמו שצריך. הם לא מבינים מה שהם אומרים בביטול, בהרבה מקרים, הרבה אנשים, והחמץ שלהם הוא חמץ שעבר עליו הפסח, יכול להיות אפילו חמץ שעבר עליו הפסח לגמרי, ממש לגמרי, אפילו בלי ספק. אבל גם על זה שזה ספק, אז זה יהיה רק בדיעבד, אבל לכתחילה זה ספק דאורייתא לחומרא, אסור לסמוך על זה לכתחילה. חייב להבין טוב מה עושים בביטול חמץ, במכירת חמץ. הבעיה היא יותר באלה שעושים את המכירה מדין קניין לרבנות. מקנים את החמץ לרבנות בקניין סודר. ויש הרבה רבניות, אני שמעתי גם רבנים שככה עושים את צורת ההקניה, אומרים למוכר של החמץ, תקטרים את הסודר, אותה עת, תגיד בקניין זה,
הרי אני מזכה את החמץ שברשותי לרבנות שימכרו אותו לגוי. עכשיו, מי שעושה דבר כזה, והוא מוכר את החמץ שלו לגוי, הוא מוכר את החמץ שלו לרבנות, כי הוא מקנה את החמץ שלו לרבנות ושימכרו אותו מדין קניין, ואחרי זה הוא עושה את זה שבוע לפני פסח, שבועיים לפני פסח, ואחרי זה הוא קונה עוד חמץ, ואת החמץ הזה הוא גם שם במכירה. החמץ הזה הוא לא בכלל המכירה, זה בטוח, זה לא ספק. כיוון שהוא לא התכוון למנות את הרבנות בתור שליחים. הוא אמר קניין, הוא התכוון לקניין, זה מה שהסבירו לו, וזה מה שהוא התכוון לעשות. אמרו לו, בוא תקנה שאתה מקנה את החמץ שברשותך לרבנות, שימכרו אותו לגוי. טוב, חמץ שברשותי לרבנות. בקניין הזה, הוא לא אמר בקניין הזה, אני ממנה את הרבנות שליחים שלי מדין שליחות למכור את החמץ שלי. הוא לא אמר את זה, הוא לא התכוון לזה, הוא לא הבין שזה עובד בצורה הזאת. הוא הבין שזה עובד קניין, שאני מקנה את מה שיש לי לרבנות. קניין סודר. זה מקנה את זה לרבנות, את מה שיש לך, אבל לא מה שאתה קונה אחרי זה. מה שאתה קונה אחרי זה, זה בשום פנים ואופן לא נקנה בלי שתעשה קניין נוסף. אני עושה קניין, ואני מגלה דעתי שבין החמץ שברשותי כרגע, בין מה שאני... אי אפשר לעשות קניין, אתה לא יכול לעשות קניין על דבר שהוא לא בא לעולם. הוא עדיין לא שלך, לא קנית אותו, אתה לא יכול לעשות קניין על זה. זה לא מועיל גם. בשום דיני הקניינים, לא ראינו בשום מקום שזה יכול להועיל קניין על דבר שעדיין לא בא לרשותך. עדיין לא קנית אותו בכלל, איך אתה יכול לקנות אותו? איך אתה יכול לקנות דבר שלא בא לעולם? עדיין לא ברשותך, אתה לא יכול לקנות אותו. אז זה לא יכול להועיל. אז לכן צריך להיזהר, היה שעושים את זה בצורה של קניין. אולי מיגו שמועיל על החמץ שקיים כרגע, יכול להועיל גם על החמץ איך זה יועיל? איפה ראינו מיגו כזה? איפה שמענו? שמענו שזה דבר שלא בא לעולם, זה דבר ש... כפשוט נורא דבר שלא בא לעולם. אם כבר הוא יכול לחול על משהו, יכול לחול גם על אבל לא שמענו דבר כזה, לא ראינו, בכל משפט לא ראינו דבר כזה. כן? עד כמה שלא מדבר כזה, אז אתה יכול לקנות דבר ממיגו. אין דבר כזה במיגו לקנות דבר. להקנות דבר במיגו, שעדיין לא קנית אותו. במיגו שקנית, לא שמענו את זה. אפשר לעשות דבר, אגב זה, דבר שנמצא, אבל שהוא לא היה שלך בכלל. אתה לא יכול לקנות אותו אגב, לא אגב ולא גם לא מיגו. לא שמענו דבר כזה, עד כמה שידוע לי, לא שמענו דבר כזה. מיגו, לא שמענו. אז אין בעיה שהיה שעושים קניין, והמוכר מבין שהוא עשה קניין לרבנות, והוא עושה את שבועיים לפני פסח, 3 שבועות לפני פסח, הרבה זמן. צריך לדעת שאו שלא יקנה חמץ אחרי זה, או שאם הוא קנה חמץ, זה קניין נוסף. יכול לעשות קניין בכל מקום שהוא נמצא. אם הוא חתם את שמו, אז זה קניין. כל מקום שהוא נמצא, יכול לקחת ממישהו שיסכים לו לקחת את זה חפץ שלו ויעשה בו קניין, ולקנה את החמץ שלו לרבנות. שוב, את מה שחמץ שיהיה נוסף לו. אבל בלי זה, זה לא יועיל. זה יהיה לזה בעיה שחמץ שהוא עובר על איסור שבעיר בא להימצא, שזה שלו, זה חמץ שלו. אם זה של גוי, אז אדם לא עובר, אז זה בא להימצא. שלך יהיה אתה רואה, אבל אתה רואה של נוכרי. זה שלא ייראה לך החמץ, שלך, אבל של נוכרי אתה יכול לראות. אבל בעיה שזה שלך, זה בעיה. מה אתה אומר? על גוף הקניין עם הגבעה של העט. העט זה פה של הבית כנסת, זה לא העט של הרבנות. כן, אבל העט הזה, הבעלים של העט הזה, נותן רשות לכל אחד לקנות אותו, ואחרי שאותו בן אדם קונה אותו, הוא מפקיר אותו. ואחרי זה הוא מפקיר אותו, הוא לא צריך אותו, הוא מפקיר אותו, מניח אותו, ואז בא אחר, קונה בו עוד פעם. זה עוד פעם חוזר לבעלות הראשונה, ועוד פעם בן אדם קונה בו, בקניין הזה הוא קונה גם מקנה, כי של אף איש נעלו, נתנה לרב, מה זה נעלו? אז הרב עובדיה הביא בשם אחד מהרלב"ג נראה, אחד המפרשים, שאומר שזה כפפה. נעלו זה לא מעניין, שלף את הנעל שנותן לו באמצע קידושין, וכל מיני דברים לעשות קניינים עם נעל, שעושה אותו לידיים עכשיו, מה זה? אז זה אומר, זה לא נעלו, יש נעל של הרגל ויש נעל של היד, זה כפפה. שלף איש נעלו, שלף את הכפפה, נתן לרעהו, וזה קניין סודר. זה קניין. וזה מועיל. אז צריך לעשות את זה לפחות מינימום של הקניינים. אבל גם זה, גם הקניין שעושים, המכירה לרבנות, המכירה שעושה הרבנות, גם בדין שליחות, הנה, נגיד הרב שמואל אליהו שעושה מכירת חמץ, שם הוא לא כתב את הנוסח הזה. הוא לא כתב את הנוסח של קניין, כי זה... הנוסח הזה יכול לעשות בלגן.
כמו שאמרתי, זה עושה טעויות. אני ראיתי רבנים שעושים ככה עם קניין, המקנה, בקניין הזה, אני מזכה את החמץ שלי, ראיתי רבנים שעושים ככה, אבל זה בעייתי. הנוסח הזה הוא בעייתי. כן, אם זה לא ממש סמוך לפסח, שבו בן אדם כבר לא קונה עוד חמץ. אבל הנוסח המקובל שעושים בדרך כלל ברבנויות, זה הרי אני ממנה את הרב פלוני, למכור את החמץ שלי, אם ממנה זה מדין שליחות. במקרה שהבן אדם שעשה את זה מבין שהוא ממנה שליח. כן, במקרה שהוא מבין. רוב האנשים בכלל קוראים את הנוסח של הזה, הוא רק חותם, הוא הולך. הוא חותם והולך, הוא בכלל לא יודע מה הוא רוצה בכלל. מה כתוב שם בכלל בנוסח? מבחינת חמץ, לא? חותם והולך. אז זה באמת לא בטוח שזה הכי טוב. אם הוא לא הבין שהוא ממנה שליח. צריך, אבל אני מאמין שרוב האנשים כן לא מבינים שהם ממנים שליח. הם רוצים שיהיה להם, שמישהו יעשה בשבילם את המחירה, לא? למה הוא חתם שם? בשביל שיעשו לו מחירה, משהו. כשאני מנה אותי שליח, אני צריך את הקניין אבל? אני לא צריך את הקניין? כן, כן, צריך לעשות קניין, ככה דברי הפוסקים, שיש גם קניין של שליחות. קניין שליחות. זה מהרשעה, זה סימן קכ"ב בחושן משפט, דיני הרשעה. סתם ככה, בן אדם שהלווה כסף לחבר שלו, אז הוא בדרך כלל, אם חבר שלו לא עני, שאז לא תהיה לו כנושה, אז הוא הולך אליו בעצמו וגובה את החוב שלו. אבל לפעמים אין לבן אדם אפשרות ללכת אליו, או שנמצא במקום רחוק, או שקשה לו, או שלא נעים לו, כל מיני סיבות, אז הוא ממנה שליח, שהשליח לוקח את השטר חוב והולך ולגבות עם זה. עכשיו, זאת אומרת, השולחן ערוך בסימן קכ"ב בחושן משפט, למעשה זה רמב"ם, יכול להיות מלווה ולווה, ראשונים, עוד שונים אחרים, ושולחן ערוך פסק את זה להלכה שהדין הזה של שליחות הזה, אם הוא לא אמר לו זיל, דון וזכי לנפשך, או שעשה לו קניין אגב קרקע, השליחות הזאת היא שליחות בדיעבד גמורה. ככה שולחן ערוך, בדיעבד גמורה. מה בדיעבד בזה? זה לא תופס כל כך חזק, השליחות הזאת. אם ימות המשלח, היורשים שלו, אם ימות המשלח, היורשים שלו, שהם מוחזקים בחוב הזה, יכולים ללכת לבעל חוב ולגבות ממנו את החוב בלי להתייחס שהשליח גבה את החוב. הם יכולים להגיד לו, מחילה מכבודך, אתה נתת לו את זה, וזה כבר היה ברשותנו, זה עבר אלינו. הוא לא זכה בזה, הוא היה סך הכל שליח. המשלח מת עוד לפני שהוא לקח את זה. לא, הזכות שלו לא חזקה. לא חזקה, הוא לא היה זכה בזה זכות טובה. אז סתם התבטלה השליחות. אתה הבאת לו, אתה שם, הנחת מהותיך על קרן הצבי. הנחת מהותיך על קרן הצבי, תשלם שוב, זה לא, מה שילמת זה סתם. תשלם שוב. הם יכולים לחייב אותו שוב, ככה השולחן ערוך פוסק. למה? זה לא דיס שליחות, אלא אם כן הוא עשה לו קניין אגב קרקע, לחוב, או קניין, או שהוא אמר לו זיל, דון וזכי לנפשך, ויש איזה דין, שהוא עשה את הקניין הזה, רק אז זה מועיל, אם לא זה לא מועיל. היום, במכירת חמץ, לא עושים איזה, אדם לא מקנה את החמץ שלו לרבנות אגב קרקע. והוא גם לא אומר להם זיל דון וזכי לנפשך. זה מדין הקניינים הראשונים, שהם קניינים חלשים. קניינים לא כל כך חזקים. כל עוד שם שעליה חי, בסדר, זה עוד טוב. על מקרה שלא יהיה ערעורים על זה. במקרה שלא יהיה פקפוקים, עוד יכול להועיל מבחינה מסוימת, אבל לא חלק לגמרי. זה אחת הסיבות שהגר"א לא היה סומך על המכירה. מצד שני הוא היה מקפיד לאכול חמץ לפני פסח ואחרי פסח. רק 7 ימים תאכל מצות, וגם לאכול מצות בכל הימים, אבל מי שהוא עשה נגמר החג, את ההבדלה הוא עשה על בירה. על בירת ההבדלה, בירה של גוי אבל, גמור. לא מהמכירה, לא בירה מהמכירה, בירה של גוי. כן? אז הוא היה לקח בירה של גוי ועושה עליה את המכירה. מגוי ממש, קונה מהגוי. למה קניין זה לא טוב? למה זה חלש?
קניין סודר, אני מאוד בקניין סודר, מעלה את הרב שמואל אליהו, שבועות החמץ, מה לא כן, מצד גמירות דעת, יכול להיות שאין גמירות דעת גמורה. אז כל חוקה חובה בקידושין, שהחתן בכלל לא הוא בכלל בעננים, והוא מה עושה קניין סודר, אז מה זה סתם שטויות, מה שהוא עושה? לא, הוא מבין שהוא מתחייב בכל מה שכתב בכתובה. אז אני מבין פי שתיים, אני מבין. אז אם הוא מבין, אז אני מבין פי שתיים ממנו. הוא עכשיו עומד מול החופה. בדרך כלל שהרב שהוא מסדר חופה והוא יודע לסדר חופה, אז תופס את החתן לפני החופה ואומר לו, תשמע, יש לי פה את ההתחייבויות שאתה מתחייב פה בכתובה שכתובות, ואתה חותם שאתה מתחייב על זה, ואתה גם מתחייב על זה, תדע שאתה מתחייב, כל ה... כן, והאזון והפרנס והסובר והחסי ידייכי ונא ידייכי כאורך כל הרע וכו'. הוא יודע שהוא מתחייב על זה. הוא יודע, מינימום של ידיעה. גם פה הוא יודע, הנה חיימי זה מועיל, זה מועיל, אבל הגר"א היה סובר שזה לא חלק. שזה לא חלק, כי זה לא היה כמו קניין גמור לגמרי, אגב קרקע, וגם לא כולם מבינים את הרעיון לגמרי של הבחירה, ולפעמים גם הגוי לא התכוון כל כך לקנות לגמרי. אז לכן לא סומך על זה לגמרי. יש בזה כמה סיבות למה זה לא הכי חלק לגמרי. אבל תכלס למעשה, החתם סופר, והגאון רבנו זלמן, ועוד רשימה שלמה של האחרונים, החזיקו במכירה ואחזו בה שזה דבר טוב. אף פי שיש הרבה שהוכיחו שבזמן חז"ל, בדרך כלל לא היו עושים מכירה. יש כאלה שרצו להוכיח שבזמן חז"ל לא היו עושים מכירת חמץ. היו או מבארים את הכל לפני הפסח, או נותנים את הכל לגוי, לא יודע מה. אבל לא משאירים בבית ועושים מכירה. יש כאלה שהוכיחו ככה, יש כאלה שרצו לחלוק עליהם. בקיצור, זה נושא שהוא לא... שהכי טוב לא להשאיר חמץ בבית בפסח. זה לא הכי חלק. חז"ל זה לא היה להם. חז"ל יכולו כל יום את היום שלו. הם לא היו במקפיאים שאתה יכול להזיק לחודש. לא, אבל יבש, חמץ יבש, אתה יכול... אתה לא שוב... גם בכך אתה עושה אותו במקפיאים. לא היה חומרים שומרים. לא, בחז"ל שלא מצאו. כן, אבל בכל אופן... העניין הזה של בחירת חמץ בעיקרון תקף, מועיל, הרבה פוסקים, ומי שיכול שלא לסמוך עליו, טובה עליו ברכה, להוציא את כל החמץ מהבית. גם הבחירה של החנויות היא בחירה יותר טובה מכמה סיבות. סיבה אחת, הם עושים קניין אגב קרקע. אגב, חלק מהחנות כביכול. בחנויות שעושים בחירה טובה, שהם עושים, ממש הבעלים שלהם מוסר לרבנות את הסמכות לעשות את המכירה של החמץ, של כל הרשתות שתחת ידיו, עם אגב הקרקע של החנות. ככה הבנתי שככה עושים, במילה זה כבר הרבה יותר טוב. הבחירה היא לא רק בקניין סודר בלבד, ורק באמירה בלבד. זה ממש אגב קרקע. אגב קרקע הוא קונה את זה, ממש זה קניין יותר טוב. יותר טוב בחמץ. בקניין פרטי, וגם יש יותר סבירות שהגוי יבוא לחנות לקחת חמץ משם, שהוא מבין שמכרו לו את זה ויכול לבוא לקחת, ושם שבוע אנשים פרטיים לבית, יתחיל לחפש אותם אם נמצאים או לא נמצאים. זה אחד הסיבות שגם כדאי לכתוב מספר טלפון בבחירת חמץ, שזה יהיה יותר גמירות דעת, יותר אפשרות לגוי גם כן לבוא ולקחת את החמץ. כי אם אדם לא נמצא בבית שלו בחלק מהימים של פסח, או בחלק מהזמנים, והגוי יש לו רק את הכתובת. אין לו את הטלפון, איך הוא ישיג את הבן אדם עכשיו? נקוש לו בדלת, הוא לא שמה, איך הוא ישיג את הבן אדם? איך זה יהיה מכירה גמורה? מאיפה זה יהיה הגמירות דעת גמורה שהוא יכול לבוא לקחת את החמץ? אז פה זה הנקודה של האימות של הדברים, שזה יהיה. הרב משה שטרנבוך, היה גוי היה ביוהנסברג, כשהוא היה שם בקהילה, הרב משה שטרנבוך. אז היה שם איזה גוי אחד שהיו מוכרים לו את החמץ. אז יום אחד, בפסח, הוא בא לבתים של אנשים. דפק באיזה בית של מישהו, אמר לו, תשמע, אני צריך את החמץ. החמץ הנה, יש לי את המסמכים, כתוב לי את הכתובת. כתובת ככה, יוהנסברג. כתוב, הנה, תביא את החמץ, מכרו לי את זה.
כן, אין בעיה, הכניס אותו לבית, אמר לו, בוא, תקח, יש פה חמץ, פה בארון הזה, קח. שלם אחרי זה, קח עכשיו, לא משנה. שילם כבר את ההתחלה, הקדמה כבר לפני. קח את החמץ. טוב, הלך לבית, לקח בזה איזה משהו, בשביל העניין. הלך לעוד בית, ככה עבר איזה 10 בתים. 10 בתים, כל בית מכירת חמץ לקח איזה משהו. אחרי החג, לפני שפקע מכירת חמץ, הוא בא לרב משה שטרן, נראה לי זה היה, או אחד מהרבנים שם, שעשה בחירה, אמר לו, אני רוצה להתגייר. אז הוא אמר לו, למה? אמר לו, אותו גוי הזה, הוא גוי כזה שכאילו אוהב יהודים, גם נשוי ליהודיה, שם ישמור, כן? אבל בכל אופן, אותו הגוי הזה, הוא התווכח עם אשתו הזו היהודיה, הוא אמר לה, תשמע, המחירה הזאת שמוכרים לי את המחרט, סתם הוא מכרת המחירה הזאת. הגוי. הוא אמר, סתם, באמת, אני אלך אליהם, הביאו לי את החמץ. כן, הביאו לי קלסר שלם של דפים, רשימות של אנשים. אין לך שהם יביאו לי. אני אלך לבתים האלה, אנשים יצחקו אליי בכלל. סתם צחוק כל הדבר הזה, סתם... שאתה אומר לו, לא, פתאום, זה לא צחוק, זה באמת, זה אמיתי. גם ככה היא כמעט גויה, אשתו הזאת. אבל היא יודעת שיהודים אמיתיים בדבר הזה. אבל לא, זה אמיתי. הם באמת... זה סתם, לא... הגוי, דוד, הגוי לא הבין שזה באמת רציני כל כך. הגוי לא הבין שזה כל כך רציני. אבל אמר, בוא נבדוק. אז הולך לבתים האלה, באמת כל הבתים הביאו לו. אמר, בטח, תיקח, זה החמץ שלך, תיקח הכל. תיקח החמץ שלך, הכל שלך. כל הבתים הביאו לו, ככה 10 בתים הוא עבר, כולם הביאו לו. אמר, אם זה ככה, כל כך רציניים היהודים, כל כך רציניים במה שהם עושים, אני לא רוצה להיות גוי יותר, זהו. רוצה להיות יהודי, אמר, תשמע, יכול לגייר אותך רק אחרי שאני אפקיע את המחירה, לא לפני. כן? הייתי לו את הברזור בכלים. כן? אז זה עם הרב שטרנבוך. אז זה קצת תביאו את הרעיון, שלפעמים גם זה לא הכי חלק לגמרי. הגוי, בדרך כלל מסבירים לו טוב, שיבין שזה באמת שלו, יכול ככה, גם פה בצפת היה, אמרנו את זה כמה פעמים, היה פעם גוי שבא לברקו לקחת כמה עוגות, ולקח, הביאו לו. הגוי שעשו לו בחירת חמץ, לקח כמה עוגות מהחמץ בפסח. אז כן, אתה מבין שהוא גם הבין. אם הוא לקח, זה סימן שהוא מבין. והוא ככה כל שנה מבין. אז זה טוב. אז זה טוב ש... אבל הוא ראה להראה מסביר איך זה שזה פוקע וחוזר להיות שלי אחר כך, אני לא הבנתי את הקטע. זה חוזר להיות שלך, כי הקרקע שלך כבר קונה את זה בחזרה, מה הבעיה? לא, אבל למה הוא לא... הבית שלך, שתשלם כל... מה, הוא יקנה לי את זה חזרה? לא, הפקיע את הקניין שלו, זהו, נגמר, מה? הפקיר. למה שהוא יפקיע את הקניין? מדין הפקיר, מה? מדין הסרת בעלות, זהו. הרבנות מפקיעה איתו במוצאי החג, זה התנאי שעושים איתו. יש רבנויות שמביאים את הגוי ממש, במוצאי החג מביאים אותו ואומרים לו תביא את הרשומות של החמץ, עד עכשיו החמץ הזה שלך, עכשיו אתה מכין לנו את זה בחזרה. הוא חייב למכור אם הוא לא רוצה למכור. לא, הוא לא רוצה לשלם את כל הכסף אתה רוצה לשלם את כל הכסף, כל החנויות, כל הרשתות, כל הדברים. רוצה לשלם? הוא לא רוצה לשלם. זה הכל הרמה. אז לא, זה לא... גם אם זה הרמה, זה גם אחד החששות של ההרגנה, אבל כל הפסקים אחרים אומרים שהרמה, זה לא הרמה שהיא לא טובה, זה הרמה שהיא טובה. כי הרי הכסף שלו, הוא יכול לקחת כמה שהוא רוצה, הוא יכול גם לשלם. אם הוא יגיד, שמע, אני רוצה לשלם. כמה זה עולה? $1,000,000? אני אשלם $1,000,000. כמה חמץ של צפת עולה? עם כל החנויות הקטנות שיש פה בצפת, כמה זה עלה החמץ של צפת? כמה? $1,000,000? 2 מיליון שקל? אני אשלם, אני אקח. אז זה שלא, אנחנו לא נפקיר לו, תן לו. כל האנשים נגיד, נכריז לכל העיר, תתנו לו את החמץ שלכם ונגמר. תקבלו את הכסף על זה ויתן. אז זה לא הרמה כל כך. אז זה תקף. ולכן הם מפקיעים איתו ועושים איתו, וזה חוזר להיות של הבעלים בחזרה. טוב, עכשיו... למה לא עושים קניין הזמן? למה לא עושים קניין הזמן? אם לא תבוא עד. אם לא תבוא עד יום ראשון, שלום, אז זה סימן... יש כאלה שעושים גם ככה, יש כאלה שעושים גם ככה. זה גם בסדר? יש כאלה שעושים ככה, זה גם בסדר. לא, רק שזה קצת יותר חשש של הרמה, שהוא לא מבין באמת שזה באמת שלו. אבל לכן יש כאלה שעושים באמת, יושבים איתו במוצאי, ותחזיר את הקלסרים, ותחזיר את הזה, ובטלים את המחירה, וקח את הכסף שהבאת בחזרה.
קח את הכסף. לא, אני מתכוון מיד בצאת החג אפשר לאכול חמץ. לאכול חמץ בצאת החג מותר תמיד. כי זה אחד מהסניפים שכותבים לו שמה, שברגע שיצא החג אתה מרשה לאכול מהחמץ שלך. אתה מרשה לאכול מהחמץ שלך מיד במוצאי החג. זה אחד מהסניפים שכותבים לו שמה, אלא אם כן תרצה את זה, ואז אנחנו נגיד להם שלא לאכול. תיזהרו לא לאכול כי הוא רוצה את זה. אבל אם לא, אתה מרשה, מסכים. יש לזה עוד הרבה עריכות העניין של המכירה, אבל בעיקרון זה בגדול, זה מה שאמרנו, שצריך להיזהר, מי שעושה קניין, באמת צריך לעשות קניין, ולא לקנות חמץ אחרי זה, ולהכניס שם עוד דברים, שצריך להיזהר בדברים האלה, אחרת יכול לעבור על איסור דאורייתא, שבא לי רעי בא לי מצא, אפילו ספק אם הוא עובר על האיסור, זה ספק דאורייתא לחומרא, אפילו ספק, לא יודע אם היה טוב, לא היה טוב, קניין היה טוב, לא היה קניין טוב, אם אתה לא בטוח שאתה מועיל כמו שצריך, אם אדם לא בטוח, שיבאר את כל החמץ הזה. פעם התקשר אליי מישהו לעשות מכירת חמץ, הייתי עושה מכירת חמץ. אז התקשר אליי באיזה 1 בצהריים בערב פסח. אמר לי, שמע, אני זאת מכירת חמץ. אמרתי לו, מכירת חמץ עכשיו זה כבר, אתה תיקח את כל החמץ שלך, שים אותו בשרפת חמץ, שרוף אותו הכל. מה מכירת, איזה מכירת חמץ עכשיו? כבר חל האיסור כבר. כבר זמן כבר, אך ביום ראשון תשביתו סור מבתיכם. אז זה אך לרבות משעה שישית, זה כבר מהתורה, זה כבר אסור, נאסר כבר חמץ. אתה לא יכול למכור אותו כבר, זהו. אתה צריך להוציא את הכל ולשרוף את הכל. צריך לדעת, עכשיו לעניין, השרפת חמץ, צריך לדעת, השאלה היא האם יש באמת עניין לחפש חמץ בשביל לשרוף אותו. אדם שהוא... דיבר על זה בשיעור הקודם. כן, עכשיו אני אפרט בזה עוד משהו, כן? יש מחלוקת בין הר"ן לבין הר"ן ותוספות, לבין הרמב"ם והריף, כמה ראשונים, אם באמת התשביתו סור מבתיכם זה בקום ועשה או בשבע אל תעשה. שבע אל תעשה. ככה מביא המנחת חינוך, את הספק הזה מנחת חינוך מצד ט'. מנחת חינוך מצד ט', שמה הוא אומר, המנחת חינוך, הוא מספק בספק הזה. האם יש עניין ללכת לחזר אחרי החמץ בשביל לשרוף אותו או לא צריך? דיברנו על זה, אבל הפרט הזה, שאדם שם 10 פתיתים ושורף חמץ, תמיד יש לו חמץ. אבל אם אדם לא שם, לא משאיר כלום, יש אנשים שקביעים לא לעשות את זה. הרב עובדיה הביא דעות, חזון עובדיה, יש פוסקים שאומרים שלא לעשות כלום, לא לעשות 10 פתיתים. לא לשים 10 פתיתים. שם היה הבא, יש כל מיני סיבות שלא לשים. אנחנו לא נגיד לשים, כי נגיד 10 קטרי דבשעבותא, כל מיני דברים. עשה בני המן זה אותו רעיון. כל מיני דברים רמזים שיש בזה. שהבן איש חי הביאו. והתכוון להעביר אותם מן העולם בבת אחת, אז גם צריך לשרוף את כל 10 פתיתים בבת אחת גם, כן. אבל הקפיד לא לשים אותם בנייר כסף. ראיתי אנשים ששימו את הפתיתים האלה בנייר כסף. ואחרי זה לא נשרף, והמצוות תשביתו סור מבתיכם, לכתחילה צריך לשרוף את זה עד שזה לא ראוי לאכילת כלב. למי שמחמיר שאומר שזה בקום ועשה. כן? אז אם אתה עושה ביטול, אז כבר זה ביטול. ומי שאומר שיש מצווה ממש לשרוף, ונשאר מלא שלמים. אז זה לא לכתחילה ככה לעשות. אז אם לכתחילה לשרוף את החמץ, אז עושים ביטול, בסדר. אז כבר גם לא ברשות שלך כבר. ועושים על זה ביטול, אז בסדר. לא אף אחד לא עובר עבירה פה עכשיו. אבל המצווה של השריפת חמץ, למי שאומר, לאותם הראשונים שאומרים שיש מצווה בקום ועשה, השנה זה פחות רלוונטית, צודק? אבל גם כי עושים זכר לזה, אז גם כן יש עניין לעשות את זה כמו שצריך, כן? גם עניין, נכון? כי זה לא בערב פסח. אבל גם אם עושים גם לפני, אבל אם עושים את זה בשביל המצווה, בשביל המטרה של המצווה, של תשביתו, אז הקפלים, לשרוף את זה כמו שצריך, לשרוף את החמץ כמו שצריך, אז צריך שלא עושים את זה בצורה כזאת שזה לא יישרף.
הוא מסר 10 פתיתים נייר כסף, הוא רק את כל 10 פתיתים עם הנייר כסף לתוך האש. זה לא יישרף כמו שצריך. זה לא יהיה טוב. שים את זה בתוך שקית ניילון, משהו כזה, וזהו, מספיק. זהו, לא צריך לשים, או נייר, או נייר כזה, מה, תוך נייר. לא ניילון, זה לא בריא. וככה זה יישרף כמו שצריך, קיים את המצווה כמו שצריך. עכשיו, אם הוא אדם משאיר חמץ בבית שלו, מחילה, אם הוא לא נשאר לו שום חמץ, אז אדם מחילה תחיל מסתפק. לא נשאר כלום חמץ, לא נשאר לו. בערב פסח הוא מגיע לבאר את החמץ, כלום. לא נשאר לו. אז זה אמרנו, שזה הספק שמסתפק במחיית חינוך, זה אמרנו, שהוא אומר שלפי העריף והרמב"ם, אז אין עניין חזר אחרי זה, כי זה בשביל אל תעשה. זה בזה שאתה גומר, זה שאתה מסתלק מהחמץ. ואמרנו שלפי הר"ן והתוספות, וגם הראשונים, אז כן צריך לחזר אחרי זה. אבל מה? אבל גם שצריך לחזר אחרי זה, זה מספיק כזית אחד חמץ בשביל לקיים את המצווה. כזית אחד חמץ, שאדם מוצא, של מישהו אחר, של מישהו שעשה שריפת חמץ, לא שרף כמו שצריך, תגביה ממנו כזית חמץ, ואותה תשרוף. אבל ללכת ולעשות שטות כזאת, לקנות חמץ ולשרוף, זה סתם שטות. זה סתם, למה? אנחנו סיפרתי שהרב זילברשטיין הביא, שאחד שאל אותו את זה בערב פסח, אמר שיש בזה עניין, לשרוף את החמץ, אז הוא הלך לאיזה מאפייה, והוא אמר לבעל האפייה, תגיד, יש לך חמץ? הוא אמר, מה יש לך חמץ? כבר אמר לא אופה חמץ. לא אופה, ערב פסח. אמר לו, לא נשאר לך כלום, אמר לי, נשאר לי עוגה של קונדטורה, של 60 שקל. 60, אמר, תביא לי אותה. מכר לו את העוגה, והלך ושרף אותה בשריפת חמץ. כן? לא, זה בעל תשחית. לא, זה בדיוק הטעות שיש פה. את המצווה הוא יכול לקיים גם אם הוא ייקח חמץ של מישהו אחר, כזית אחד של חמץ, וישרוף אותו, יקיים את המצווה, התחילה. אותו דבר בדיוק. בדיוק אותו דבר. יקח חמץ של מישהו אחר, יגיד למישהו שיש לך חמץ, יש לך, תביא לי חתיכה משלך, כזית, תשרוף את זה, עכשיו שחיתי בזה שלי, עכשיו לשרף את זה, תשבית, השבטתי. קיימתי את זה גם ביקור מעשה, גם לפי הר"ן והתוספות. קיימתי את זה בהידור. וה-60 שקל האלה, תיתן אותם לעני, יתום ואלמנה, ותשמח את שלי, השם שמח את שלך. מה, חבל על הכסף הזה? תיתן את זה, תשמח את העניים. תקיים את המצווה יותר בהידור. מה השכל פה לעשות דבר כזה? מה המצווה החזה דבר שבלי צורך? ובפרט יש כאלה אנשים שמשאירים כמויות של חמץ. בערב פסח אתה רואה את הספגט, שקיות של ספגטי בתוך השקיות. את כל הספגטי שהוא קנה במשך כל החודשים האחרונים. הכל לשריפת חמץ, עוגות של אוסם, שריפת חמץ. במקום להביא את זה לתענית בכורות, שעושים ביום חמישי, תענית בכורות. שים סיום, תתן להם את העוגות. אז שיאכלו בחוץ, את העוגות חמץ. אגיד להם בחוץ עוגות חמץ, בפנים לא חמץ. שיאכלו בחוץ, לא יודע מה. שיאכלו את זה לפני, תביא את זה לילדים שיאכלו את זה, תביא את זה למישהו. אבל להשחית את זה סתם אל תשחית. אין עניין לחפש להשחית חמץ. שתי גזיתות, הוא יקיים שתי מצוות או לא? לא שמענו. לגבי תשביתו, יש כמילה כמה תשביתו? לא שמענו. שמענו שיש הבדל בכמות. לכן האדם שמחפש, סתם משחית יותר מהכמות הנצרכת, סתם. הוא יכול, יש פה, שמעתי שיש פה איזה ארגון בצפת, שמי שיש לו חמץ יכול להביא להם את זה, ונותנים את זה לעניים אחרי פסח. הם עושים בחירת חמץ כמו שצריך, ונותנים את זה לעניים אחרי פסח. כל הארגזים האלו של... מה? חסדי נעמי? איפה יש פה את זה בצפת? יש פה? כן. זיכרון משה, משהו עם משה. כן. שים שם בפנים. כן. כן, אז זהו, אז זיכרון משה ראיתי, כן, יש. אז שים שם את כל החמץ שנשאר לך. זה, כן, אבל הרמב"ם כותב, פרק ו' מהלכות מלכים, הלכה י' נראה לי, הוא כותב שלא, בת תשחית, זה לאו דווקא בעץ בלבד, עצים בלבד. לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, אלא הוא הדין בכל בת תשחית. כל השחתה שאדם משחית, הוא עובר בת תשחית. כמו שגמרא אומרת במלא מקומות, בבקר מדף צדיק ב' הגמרא אומרת, אדם שקורא על מתו יותר מדי, עובר על בת תשחית. הוא קורא את המכנסיים, קורא את הגרביים, את הגופייה, על המת. הוא אומר, מה, זה רב צדיק, זה אבא שלו. הוא קורא את כל מה שהוא יכול לקרוא, את הכובע, הכל. זה בתשחית גמור.
מה חשבת שזה? זה חסידות? זה חסידות? זה חסידות? לא, זה מצווה לקרוא על מת. לקרוא כנגד הלב, טפח אחד נגמר, זהו. טפח כנגד הלב, וקיים את המצווה. הכל מדוד בתור. אבל אתה עושה יותר מזה, אתה רוצה להחמיר, הוא רוצה להחמיר. אין רגשות, אין רגשות. הוא רוצה להחמיר, זה בתשחית. כן. כן, וגם גמרא מסכת שבת, קכ"ט, אם אתה יכול לאכול נעמה דחיטה ואכל נעמה דשערה, וגם שוב בתשחית שם גמרא דוחה, בתשחית לגופה עדיף. אבל בכל אופן, מה אתה רואים שם? שאם אדם יש איזה, אפילו קצת בתשחית, קצת של הכסף, אתה משחית את הכסף שלך שם לחינם, שלא לצורך כל כך, זה בתשחית. בגמרא מסכת קידושין ל"א, גמרא אומרת שרב הונא קרא שירה בפני רבה ברא. רבה הבן שלו, הוא קרא בגדים. זאת אומרת, מה הוא עושה בתשחית? מה זה? הוא לא רוצה להטיל אימה על בני ביתו, אבל להטיל אימה, בתשחית. זאת אומרת, מה לא? הוא לא קרא את הבגדים באמצע, הוא קרא אותם בתפר. אפשר לתפור את זה עוד הפעם, זה לא בתשחית. זה לא נורא. הוא רוצה להטיל אימה על בני ביתו, קרא את זה בתפר, אפשר לתפור עוד הפעם. אבל אם היה קורא באמצע, בל תשחית. אבל מה תשחית? זה לא עצים. בתשחית צה"ל לנדוח אלף כזה. זה בכלל לא מדבר. ככתב הסמ"ק, הרמב"ם שאמרנו, פרק ו' בהלכות מלכים, ועוד הרבה ראשונים ואחרונים. זה בל תשחית. לכן אסור להשחית סתם. סתם לקחת להשחית את החמץ. חבל לשמוע לעשות את הדברים טובים. את המצווה, אתה יכול לקרוא בשיא ההידור, עם כזית חמץ, שנשאר. את שאר החמץ, תן אותו למי שעושה מחירת החמץ כדין וחדת. אתה לא רוצה להשאיר אותו בפסח, אתה רוצה להחמיר, אתה לא רוצה לסמוך על המחירה. אבל למה להשחית אותו? למה לשרוף כמות של חמץ? אין שום צורך בזה, אין שום חסידות בזה. זה סתם החנון בחסרות. סתם, זה לא מצווה, זה לא טוב. כי צריך לעשות את המצווה כמו שצריך ובצורה טובה, שלא יהיה בזה מצווה הבאה בעבירה חס ושלום.